ועם נוספים יותר דלילים אמנם של הטורקים, והם חודרים עד לכאן, לכאן, לגבעות האלה שהם נמצאים בעורף של מושב היום, אחד מאותם, מאותם שובלים, הוא מושב ניר משה. הוא נמצא, אתם רואים את האנטנה פה? ולידה יש מחלי מים. אוקיי, זה אתר גדול של מקורות שקשור למוביל הארצי, כמובן הוא מתקופת מדינת ישראל. עכשיו שם, בדיוק ליד האנטנה, באזור הזה של היער, שלא היה קיים אז, התפתח קרב שהוא רלוונטי אלינו, שקרוי בז'רגון של מלחמת העולם הראשונה, קרב הודג'. עכשיו, העניין של הודג' הוא לא עניין מקומי. הודג' בתפיסה שלהם הייתה גזרה. הודג' זה דבר שרץ מפה לג'ממה, כולל ג'ממה. כולל עד רוחמה, הכל זה הודג'. מבחינתם זה מרחב, וגם כי פה יושב הפיקוד הטורקי של אזור הודג'. ואז הם מפקיעים לכאן. כאן יש קרב גבורה שלא היה לו משמעות אסטרטגית מאוד גדולה, אבל בגלל שהוא היה יוצא דופן בגבורה שלו ובנחישות הבריטית לנצל איזושהי הפתעה ולגבור על כוחות הסיוע לטורקים, הוא נכנס לדפי ההיסטוריה, והוא מה שאמרנו קרב הודג'. הקרב הזה התנהל על הגבעות האלה שראינו לי תחת האנטנה. שם ישבה סוללה של תותחים, 11 תותחים אוסטרו-הונגרים, תחת כוח של הצבא האוסטרי של תותחנים, והם חיפו על הטורקים וניסו לעצור את הכוח הבריטי מלחדור במסדרון שהם יצרו מוואדי שריה לכיוון הזה. אבל הם כבר לא היו בכינון ישיר על הכוח הקדומני של, נקרא להם, אלה כבר לא היו ממש האנזק, הם לא היו הניו זילנדים והאוסטרלים, הם היו היומנרי, אלה אנגלים מאזור לונדון. הם היו ברחוד החנית כאן, הם הגיעו רכובים על סוסים, הם בעיקר אנשי חיר שמעט לעט, מעין חרמש, מעט לעט רכבו על סוסים, אבל הם לא היו פרשים קלאסיים. חיר מסוסן. כן. והם הגיעו לפה ונודע שיש פה סוללה ממש כאן, ואז מתפתח קרב דמים בחרבות שלופות, דהרה של היומנרי לתוך המערך האוסטרו הזה, שהיה כולו מחופה בשורה של לוחמים טורקיים ששמרו עליהם. התפתח קרב פנים אל פנים גדול מאוד, שנגמר בזה שאם הבריטים הסתרו 170 סוס, שהייתה איזושהי יחידה מקומית של היומנרי, לא מאמץ עצום, שפתאום באקראי גילתה את ההזדמנות הזאת ולקחה אותה. מתוך ה-170 סוסים, 100 נהרגו, 30 הרוגים לבריטים, סך הכל סוללה אחת של מימול של האוסטרים. זאת אומרת, קרב מאוד קשה, 30 הרוגים, עשרות רבות של פצועים, 11 תותחים נופלים של הטורקים, של האוסטרים, נופלים בשבי, ועוד 5 או 4 מכונות ירייה. בקיצור, זה נרשם בדפי ההיסטוריה כקרב מאוד הירואי, גדול, שמלמד על רוח הקרב של האנגלים, למרות שהוא לא היה מכריע, הודג' הייתה נופלת בכל מקרה. מילה אחרונה לפני שאני נותן לזוהר, עוד נקודה שתעלה בטיול פה ושם, היא תעלה גם אולי בטיולים הקודמים, זה לא סתם שאנחנו במסדרון שכזה, שמסתכל על הנגב. אמרנו, תשתיות. אז אם מים זה חשוב, גם עניינים בימינו, ענייני תעופה, זה דבר חשוב. ושורשי התעופה נמצאים במלחמת העולם הראשונה. במלחמת העולם הראשונה, לכל צבא שנמצא פה בגזרה הזאת, כבר יש חיל אוויר, ויש לו מטוסים שהולכים איתו. גם לבריטים, גם לטורקים, יותר נכון לגרמנים שמגיעים. לכן, בתל שעריה יש מנחת, שהמצב שם מתדרדר בסביבות ה-7-8 לנובמבר. כל התזה הטורקית הייתה, אנחנו לא שוברים ראש על סלע. אז אנחנו נסוגים ועושים עוד קו. מעבירים את המנחת להודג'. יש צילומים שנעביר לכם של מטוס שחונה כאן ליד האוהל של פון קרסנשטיין בהודג'. לאחר מכן שהאנגלים מגיעים לפה, יעברו הלאה לכיוון חוליקת, שזה הציר הגבוהות שם, הרכס השלישי, ההמשך מסדרות צפונה, זה הולך לחוליקת. ואחר כך יעברו לאזור סוואפיר, שזה אזור נגבה, ליאטינה, תחנת רכבת שנמצאת מדרום לתחנת הצומת. לתחנת הצומת, על זה דיברנו בטיול הקודם, שהיינו שם, על המנחת של טל שחר. כן, שהיו גולשים, נכון? מושכים את המטוסים בעלייה ורצים בבוץ.
ולאחר מכן הטורקים משם גם יסוגו תוך כמה ימים מכאן, פוץ' שביעי שמיני ב-14 לחודש, ימים ספורים אחרי זה, כבר תחנת הצומת טיפול בידי הבריטים. אז משם הם ילכו ויקימו את הבסיס שיקים לנו את חיל האוויר שלנו, בסיס רמלה. שם, מנחת רמלה, שם קם חיל האוויר הישראלי. דיברנו על זה בנען. מי שהולך איתי אולי מרוויח, אולי. וגם זה לא ילך, נכון? גם נען טיפול, גם האזור של נען, גם רמלה טיפול, גם יפו טיפול, הכל עוד אותו נובמבר. וגם עזה טיפול כבר, כן? בצמוד לדבר הזה. ואז הגרמנים יגיעו לאזור ש... שאתה רואה. אני מדבר איתך. לאזור, לא, איתו. הוא איש מובהק של העמק. הם יגיעו לאזור אפולה, יגיעו למה שהיום מרחביה. כבר הייתה קיימת בעצם מרחביה גם אז. כן, ביציאה המזרחית של אפולה. ואחר כך כבר ינדדו לנצרת וכדומה, אבל... אז יש לנו גם היסטוריה של תעופה חשובה שקשורה לאזור הזה. שהבריטים הולכים ומתיישבים כל פעם על המנחתים שהגרמנים מכינים, שהם כל הזמן נסוגים בתוך ימים, אוקיי? ורעיון אחרון, ובזה אני אסור את המיקרופון, אמרנו הייתה פה הפקעה מאוד חשובה, ואמרנו שהרעיון של אלנבי ללכת לכיוון מישור החוף ולא לרוץ על השפלה או על ההר. ולכן הרעיון שלו היה לרסק, לקחת את גורם ההפתעה ואת המהירות שיש לסוסים שלו ואת הלוחמים המעולים שיש לו, בעיקר הקורפוס המדברי הרחוב, ולרוץ במהירות הכי גדולה שאפשר לכיוון אשדוד, גן יבנה, ומשם לבוא בהיקף לכיוון הצומת. בכלל לא חושבים על ירושלים עוד, לא ברור אם כן או לא, אוקיי? ובדבר הזה, בתנועה המהירה הזאת, לדחוף את הכוח של הקורפוס של הארמיה השמינית הטורקית גרמנית פה בין ציר הגבעות לבין אזור לחיש בין הגבעות שלו, לדחוק אותם בכוח לשם ולרסק אותם שם. אבל שוב, אמרנו ענייני מים, מי שצריך לבצע את זה בפועל זה הסוסים, לא הלוחמים. הסוסים לא מסוגלים, הסוסים יושבים פה על בירות קטנות וזה לוקח זמן, וכל מה שהמקור המים של תל נג'ילה שבנו עליו ערים וגבעות גלה כמקור מים קטן, ולכן הכוחות של אנזק לא מסתדרים מהר, לוקח זמן. חלק מזנבים בטורקים ובגרמנים שנסוגים והולכים מפה צפונה ומייצבים בהצלחה קו חזק נוסף באזור של בסיס חצור של ימינו בין גן יבנה, מה שקרוי בורקה, בין בורקה לבראוניל, שזה בתוך הבסיס, קצה הבסיס של תלנוב, של חצור, לכיוון קטרה של גדרה, מרר של תלנוב, הגבעות שם ליד האנדרטה של הצנחנים, כן, כקו, ותחנת הצומת עם המון כוחות שם, ליצור קו כזה שהוא קצת מגדל שמגן על צפון הארץ, ואלנבי לא הצליח למנוע את זה, ולכן התחנה הבאה, ולזה כבר לא ניכנס, היא תהיה ריצה גדולה מאוד. בתוך משהו כמו 4 ימים יגיעו, ב-14 לחודש יופיעו ברחובות במושבה וישחררו אותה, גנרל שובל יעבור שם על הסוז, יהיו בעין הקורא, שזה היום איקאה, בכביש לפלמחים, ראשון פלמחים, שם עומדת אנדרטה, ויופיעו ב-14 בחודש גם בצד המזרחי, בצומת, בוואדי סרר, ותוך יום יגיעו לכיוון גזר ולפתחת עמק הילון ולכיוון יפו. הכל יסתדר בתוך כמה ימים, קוראים לזה המרדף בפלשת, אבל המרדף הזה, כמה שהוא מאוד מהיר וכמה שהוא הישגי ומוצלח, ומביא בכל זאת, אמרתי, 6,000 הרוגים במצטבר מהאזור הזה ועד שם, לבריטים, הרבה יותר לטורקים, כמה שהוא מוצלח, הוא עדיין לא מספיק מהיר בשביל לרסק את הכוח הארמיה השמינית. והקרב הבא יהיה, אם כך, כמו שאמרתי, בקו ההגנה הבא, ורק אחר כך יגיעו לגזר ויגיעו לצומת וכל מה שאמרתי. זהו, ועכשיו אני נותן את המיקרופון ומתנצל אם הייתי טיפה ארוך. אני אקצר. מעבר לסוסים ולמטוסים, אז הרכבות היו כלי חזק מאוד, גם של הבריטים, גם של הטורקים. הטורקים יש, או הבריטים, יש מפות שהם הוציאו לפעמים יומית,
הוציאו מפה, וגם הגרמנים היום הוציאו מפות, אז יש אוצר מפות שנשמר ברמה יומית או שבועית של התקופה הזאת, של תקופה שבין קרב עזה הראשון לקרב עזה השלישי, ואתה רואה פשוט מתקדמים 2 קילומטר, סוללים מסילה ומקדמים את הכוחות על 2 קילומטר של מסילת ברזל, וכמובן היום לא רואים שום דבר. בהקשר לכאן, שקרב עזה השני, הצבא הבריטי ניגף. הבריטים סוללים? גם וגם, גם וגם, גם וגם. שקרב עזה השני, הצבא הבריטי ניגף, כוחות הבריטים, זה לא בדיוק הצבא הבריטי, הכוחות הבריטים ניגפים. אז באפריל מחליטים הטורקים לעשות מסילה מהירה, שתוך חודשיים סללו מסילה של 40 קילומטר שמגיעה מאזור טינה. טינה זה כביש 6, איפה שחוצה אותו גשר, שממערב לגשר עושים תחנת רכבת. שם היה, זה צפונית מערבית לכפר מנחם, זה צפונית מערבית לכפר מנחם, מערבית לכביש 6. שם היה יישוב טינה, עשו תחנת רכבת, ומשם פיצלו רכבת שהגיעה לדיר סנט, 33 קילומטר ועוד 7 קילומטר להוט. ברכבת הזאת אני אישית עשיתי לה העלאה על מפות של היום, אז זה נמצא בגב, פשוט מקום נילך, מי שיעניין אותו, אז אני אראה לו איפה הרכבת עוברת. היא חותכת את קיבוץ גזר, עוברת בצפון לאור הנר, וכשאתה עובר בשטחים חקלאים אתה לא יכול לזהות כלום, מכיוון זו הייתה רכבת מהירה שבעצם לא עשו חציבה, אבל כשאתה צריך לצאת רכס קורקר, אז ברכס קורקר אחד לפחות אתה יכול לזהות את הסוללה של הרכבת, זה מצפון מצפון מזרח לאור הנר, כן. אמרתי בין אפריל ליוני סבבות הרכבת, והייתה בשימוש 1917, הייתה בשימוש קצר מאוד. תמונה של המטוס של פה יש לי על הגב, אז מי שרצה אני יכול לראות את התמונה, ואני אשמח לקבל מרובן, בטח זו אולי אותה תמונה. אז זה לגבי מטוס? לא אמרתי, הרכבת היא רכבת טורקית. אמרתי, רכבת טורקית. יש גם רכבות אנגליות. יש גם רכבות אנגליות. הטורקים סללו את הרכבת הראשית לכיוון מרכז סיני, מצאן הקצים ונעצרו. הבריטים התקדמו על קו החוף רומני אל הריש עם רכבת שהם סללו. באותם תאריכים? באותו זמן. לבריטים היה נוח להתקדם בצפון האי סיני, גם כי הארמיה שלהם הייתה חזקה ולכן היה להם חיפוי של הארמיה של הבריטים, והטורקים היה להם קשרים טובים עם הבדואים, ואז אמרו אנחנו נגיע, נעצור את הבריטים בתעלת סואץ דרך מרכז סיני, אבל הבריטים התחכמו ועשו סוללה על קו החוף, סליחה, מסילת ברזל עד קו החוף, ניקפו מה שהסביר יפה מאוד ראובן בשני קרבות עזה, הלכו לבאר שבע וחזרו לאזור הזה בקרב עזה השלישי. זה לקח כ-8 חודשים התאריך הזה, ואז שטפו את הארץ. אז אני אומר, אז הרכבת מדיר סנט, בדיר סנט תחנה אזרחית הוקמה ב-1920, הפסיקה לעבוד ב-48, ב-51 היה לה שימוש זמני כתחנת יד מרדכי למסגרת חנוכת הפסל של מרדכי אנילביץ'. ב-53 נעשה בשימוש שני למסגרת חנוכת, לא חנוכה, אלא 10 שנים לגטו, גטו ורשה. יש לי פה על הגב כרטיסי רכבת לשני האירועים האלה של 51 ו-53. שבתה מפעילות עד ששת הימים, ואחרי ששת הימים עוד פעם חודשה כתחנה לכיוון תחנת רכבת עזה. זהו. הרכבת הטורקית זה משהו בשמורת פורת הגשם? מחליט עכשיו מעלה. לא, הרכבת, מה שאתה רואה בשמורת פורה זה רכבת טורקית, אבל זה רכבת הטורקית הראשית, שלבאר שבע ניצנה. ברגע שהם סללו את ה-40 קילומטר האלה, הם פירקו, חלק מהאדנים פירקו את היותר דרומה, פירקו והביאו את זה לכאן, ברגע שכבר השטח שם היה בריטי, מה של ידי הבריטי. אז מה שאתה רואה בשמורת פורה, זאת הרכבת הראשית. טוב, לסיכום אנחנו נגמור את התצפית, כדי שנראה גם לאיפה אנחנו מתקדמים. אם אנחנו עדיין מביטים מערב, אז אמרנו שכאן, בגבעה הירוקה היפה הזאת, יושב קיבוץ גבים. מצפון לו זו שדרות. מדוע שמה שדרות אתם יודעים? כן, אמרו לכם, טוב. למה? אמרו לנו גם. מי זה אמרו לנו? אבי לנו אמרו.
חשבתי שעכשיו בטיול אמרו. קדימה. אתה מכיר, לנהגים קוראים בצבא סוויסה, כדי שהוא לא עובד סוויסה. טוב, אוקיי. אחר כך בהפסקה אחרי נדבר על זה. יותר צפון אמרנו, זה אזור חוליקת ואלה גבורות שמושכות לכיוון ממערב לנגבה, אזור גבעת ארנון, והודעיה וגבעה 69 והלאה. עכשיו אנחנו מסתכלים לאזור שאנחנו נמשיך אליו. ממש לידינו נמצא אתר הקבר של אריק ולילי שרון, ממש מרחק 200 מטר מפה. במורד יותר מזרחה אנחנו רואים את נחל הוגה, ואדי הוג' הגדול שמגיע מהגבעות של ניר משה, והוא אחד המשמעותיים פה בשטח, הוא ישפך לנחל דורות. מעבר לו אתם רואים כבר את קיבוץ דורות שהוא נושא בפני עצמו שמתעכב עליו בתחנה הבאה. אחריו מסתתר נחל דורות שיוצא לאזור היער שם שאתם רואים אותו פחות או יותר משמאל, כן, ואזור, ואחר כך נמשוך לכיוון הצפון מזרחי לגבעת בריכה לנושא צינור המים, ונסיים במשהו כרגע מוסתר מעבר לקו הגבוהות ברוחמה. בבקשה. טלפון לשוטו על הקבר של הדאטה. לא, אבל יש אומרים שהקקטוס סיפור זה הגדר של הבית קברות של רוץ', כן, ובעצם הם הבית קברות נקבר שם ואריק שרון קברו מחוץ לגדר של הבית קברות המוסרי, אז ככה הוא קיבל את היתר לקבור שם. משך, לא?